יש הלכה בשולחן ערוך, סימן סמך ת', שאם יש בני אדם שמתפללים כל אחד בפני עצמו, והם רוצים, אחרי זה לשמוע קדיש, ברכו, קדושה, אז כתוב שאחד יכול לעשות להם, לעמוד בבית כנסת, אם הם עשרה, ואפילו כולם התפללו לפי מרן, יכול לעשות להם קדיש, ברכו וקדושה. זה נקרא פורס על שמה. היום אין דדין הזה כל כך. היום אנחנו רואים אחד שלא התפלל בציבור מנחה, והוא רוצה, אז הוא עומד, אומר קדושה, אומר את השלוש ברכות הראשונות בקול רם, וכולם עושים איתו קדושה, והוא ממשיך ביחידות. זה נקרא ההמשך של פורס על שמה. כן. כן, אפשר לעשות את זה, כן. יותר מזה, אומר מרן, שאם שישה התפללו בבית הכנסת, ולא היה מניין, יש מקומות, כל מיני מקומות רחוקים, כל מיני שכונות, גם בירושלים, שאין מניין. באים שישה לבית כנסת, אין עשר. עכשיו עוד מעט יעבור זמן תפילה, אז הם עושים עמידה ביחיד, ופתאום באים ארבע נוספים, הם יכולים לעשות עכשיו חזרה או לא? אז אומר מרן שיכולים לעשות חזרה, אין בעיה. למרות שהבן איש חי כותב שלא לעשות, כן, אבל הרב עובדיה מביא שאם הם בבית כנסת, אפשר. אם לדוגמה, אנחנו יוצאים לטיול, וכולם מפחדים למהר לאוטובוס, כולם מתפללים בבית יחיד. עכשיו הם רוצים באוטובוס לעשות חזרה, יכולים או לא? מה נראה לכם? לפי מרן נראה לכאורה שמותר. אבל... לא, לא, זה ללחש גאולה לתפילה. רק את החזרה. יקום אחד, יעשה חזרה. אפשר או לא? וזה דנו בהכולל אצלנו, והגענו למסקנה שאי אפשר לעשות את זה. רק אם זה בבית כנסת, ורק אם שישה היו שמה, והתפללו יחיד, ועד יצטרפו עוד ארבעה לענות איתם חזרה, אז זה אפשר. אבל אם הם בטיול, או מקום שזה לא מתפללים שם, וכל אחד יתפלל לבד בכלל, לא התכוון להשלים, אז באמת הם לא יוכלו לעשות את זה. זה ההלכה הראשונה. ההלכה שנייה, לפני שנגיע למוסר היום, וואי, איזה מוסר יש היום, שתבח שמו לעד. ההלכה השנייה כתוב בסימן עין, סעיף ב', שקטן, קטן שמגיע לחינוך, יש מחלוקת אם צריך לחנך אותו לקריאת שמע או לא. לפי רש"י לא חייב. למה? כי הקטן הזה הוא לא נמצא בערב, הוא הולך לישון. אז אין לך חיוב לחנך אותו לקריאת שמע. ולפי רבנו תם, אם הוא מגיע לגין חינוך, צריך ללמד אותו. אומר מרן בשולחן ערוך, שההלכה שראוי לנהוג כמו רבנו תם, רק ראוי, אבל לא חייב, כמו רש"י, שאפילו הגיע לגיל חינוך לא חייב. אבל אומר המשנה ברורה, שלעניין תפילת העמידה, לכולי עלמא חייב לחנך אותו. גם לרש"י, תפילת העמידה, מאז שילד מגיע לגיל חינוך, צריך לחנך אותו לתפילת העמידה. ומה זה גיל חינוך? גיל שש, והרב עובדיה, הרב יצחק מסיפר, הראשון לציון, שמאז שהם למדו לקרוא, אבא שלהם חינך אותם לעמוד תפילת עמידה. לא חייב בבית כנסת, במניין, לא חייב, אפילו בבית, ללמד אותו לעמוד תפילת העמידה. יותר חשוב מקריאת שמע, ככה משמע בשולחן ערוך, תראו מה זה תפילת העמידה. אנחנו בעזרת השם, מתקרבים בצעדי ענק לחג השבועות. והיה שם דבר מעניין שצריכים לתת עליו את הדעת. וזה גם נפקא מינה מאוד גדולה אלינו היום. כתוב, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כתוב, וכל העם
רואים את הקולות. שמעתם כדבר הזה? מי יכול לראות את הקולות? אילן, אתה יכול לראות את הקולות? היום גילו מכשירים. לראות את הקולות. לראות את הקולות. זה היה במעמד הר סיני, וזה קרה, וזה צריך ללמד אותנו משהו. חז"ל אומרים שבכל יום, חז"ל מוסיפים שמה, שהיו גם שומעים את הנראה. לא רק שרואים את הנשמע, גם היו שומעים את הנראה. היום בואו נלמד את זה קצת, הסוגיה הזאת, סוגיה מעניינת. כתוב, חז"ל כתוב, שבכל יום ויום יוצאת בת קול ומכרזת אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. ומי שומע את זה? אתם יודעים, בת קול היא ממשיכה, היא הבת של אותו קול שהיה במעמד הר סיני. והמטרה שלנו בעולם הזה זה לשמוע את הקולות שנאמרו במעמד הר סיני. כמו שכתוב שהבעל שם טוב, שביום מתן תורה הוא היה שומע את הקולות. רבי נחמן, הלך למקווה בשבועות, היה שומע את הקולות. רבי נתן לא שמע, אמר לו, אני מתפלל עליך, שנה הבאה אתה גם תשמע. שמעו את הקולות. עכשיו, מי שומע את הקולות? מי שמוכן לקבל תורה שומע את הקולות. הוא שומע את הקולות. אבל מי שהיה במעמד הר סיני, והוא סתם מהדרך של התורה, הוא לא רוצה לשמוע יותר את הקולות, עליו בת קול יוצאת ואומרת, אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. זה אותו קול, אבל עכשיו היא בבת קול. חז"ל אומרים, אוי, מה זה אוי? אתם יודעים מה זה אוי? חבר'ה, צריך ריכוז מלא היום. יש היום חידושים גדולים, ירדו מהר סיני. מה זה אוי? מה זה אוי? אוי להם לבריות. חז"ל אומרים, למה נקרא שמו הר חורב? שירד חורבן לאומות העולם. ביום מתן תורה ירד חורבן לאומות העולם. כל אומות העולם, כל המציאות שלהם נחרבה. למה? התורה זה צורה. אתה מבין, שאתה מגלה את הצורה האמיתית, כל הדברים השאר זה שבר כלי, זה לא שווה כלום, זה חורבן. למה נקרא שמו הר חורב? שירד חורבן לאומות העולם. התורה היא מעצבת צורה, ושהיא מעצבת צורה ממלך יורד חורבן לאומות העולם. חז"ל מוסיפים, למה נקרא שמו הר סיני? למה נקרא הר סיני? מי יודע? שירדה שנאה לעולם. שמאותו יום אומות העולם שונאים אותנו. וזה שנאה בלתי אפשרית, לא מובנת. אתם יודעים, השנאה הזאת שירדה לאומות העולם, שהיא פוגעת בנו, זה האוי. זה האוי. אתם יודעים, שנחרב בית המקדש, מה אנחנו אמרנו? נפלה תרת ראשנו, אוי נעלנו כי חטאנו. האוי! זה דבר מפחיד, זה אימה. זה לא ברור, השנאה שלהם היא לא מובנת. לדוגמה, קחו את התקשורת היום שיש בארץ. איך היא שונאת את התורה? מה שהיטלר עשה לנו בשואה, השנאה שהראה לנו בשואה, היום התקשורת עושה. תראו את ליברמן, איך הוא מדבר נגד החרדים? אתה יודע, אתה לא יכול לשמוע את זה. אתה לא יכול לשמוע את הדברים האלה. אתה אומר, בוא'נה, יהודי בארץ ישראל מדבר נגד בורא עולם בשיא השנאה. בשיא השנאה. עומדים בגץ, מדברים נגד בורא עולם בשיא השנאה. עומדים בתקשורת, מדברים עלינו בשיא השנאה. זה מובן? מישהו יכול להבין את זה? מישהו יכול להבין את זה?
זה הבת קול. בת קול בכל יום ויום מחזת ואומרת, אוי להם לבריאות, מעלבונה שתורה, אוי. בוא נתראה איך שונים אותך, תסתכל טוב, תסתכל טוב. כל התרבות המערבית, מיליארדים של בני אדם, מודים בפה מלא שהם שונים אותך שנאת מוות. ואלה שעוד משחקים אותך, חברים שלך, אנחנו איתך. תראו איך הם מתעללים בפולארד באמריקה. תראו איך הם מתעללים בפולארד. אתם יודעים, הוא לא יכול לבוא לארץ. לא יכול, תקלף מהם קצת הקליפה של השנאה, נגמר הסיפור. וזה לא מובן. זה לא בשכל יכול להיות. שבארץ ישראל, בעם ישראל, ישנאו כל כך את היהודים. זה לא מובן. חבר'ה, זה מעל הטבע. זה אוי להם לבריאות, מעלבונה של תורה. אוי! אתם יודעים, יש שתי דרכים להיפטר מהשנאה. דרך ראשונה, אמרו, אנחנו נצרף את עצמנו לתרבות הזאת, ונגמור על הבלגן של עם ישראל, ודי, נהיה בשקט, נחיה בשקט. כמו כל הגויים, עמך בית ישראל. אתם יודעים מה קרה מזה? אה? שואה. או שיש פתרון שני, בואו ניתן להם טריטוריה לחרדים, נשים אותם ככה, נסגור אותם בגטאות, שיהיו לבד. תראו מה זה. זאת אומרת, אנחנו חושבים שמי עושה לנו את הצרות? מי שונא אותם? זה הם התקשורת, זה הם הבגץ, זה ליברמן. בוא חביבי, זה אותו בת קול שיוצאת ואומרת, אוי להם לבריאות מעלבונה של תורה. את הקולות הזה אתם צריכים לשמוע, את אותם קולות שהיו בהר סיני, אתם צריכים להמשיך איתם, לשמוע אותם עכשיו. שאתם לא רוצים לשמוע, יוצאת בת קול ואומרת לכם, תיזהרו, אוי לכם. אוי לכם. עכשיו, מה קורה שאנחנו לא רוצים גם את זה לשמוע, חבר'ה? אה? מה קורה? אתם יודעים מה קורה שאנחנו לא רוצים לשמוע את הבת קול גם? אז השמיעה, היו רואים את הקולות. השמיעה נהפכה להיות ראייה. אז עכשיו הם מביאים לנו את זה בעיניים, מביאים לנו את זה. עכשיו אתה תראה את השנאה בעיניים עכשיו. אתה לא רוצה לשמוע את הקול. זה אוי אמיתי. שאני ראה, הנשמע הופך להיות ראייה עכשיו. אתם יודעים, במעמד הר סיני היה כזה גילוי אלוקי, קול לא יסף, לא פסק, או כל אותו מעמד הר סיני, לא היה אוי, במעמד הר סיני היה אוי, היה גילוי של כל הכבודה של התורה, היה שמחה גדולה בשמיים ובארץ, כל העולם שתה, כל העולם חזל, אמרו הבריאה נעצרה, הכל נעצר, שום דבר לא זז, קול לא נשמע, מאיזה כיוון שהיית שומע, היית שומע את אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה הקול הזה, כולם שמעו אותו. לא היה בעיות. לא היה אוי. לא היה בת קול. לא היה כלום. אתם יודעים, שמיעה זה תהליך. אתה שומע שיעור תורה, אתה מתחיל לשמוע אותו, לאט לאט, בסוף השיעור אתה מבין מה רצה הרב להגיד לך. זה תהליך. בסוף אתה רואה את כל התמונה. השמיעה זה תהליך. בעולם הזה, זה הכל תהליך להגיע לראייה. והראייה, מה זה ראייה? היא תופסת את הדבר איכשהו שלם. לא, זה לא תהליך. זה אתה רואה את המציאות שלמה. זה ראייה. אתם יודעים מה השורש של המילה שמיים? אה? שם נמצא התכלית. לאן אתה הולך? לשם. שם נמצא הראייה הכי גבוהה. שם נמצא את התכלית. והארץ זה מלשון רצה, רצון. התהליך לאן להגיע? לשם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כל התהליך של הארץ, הרצון, הריצה להגיע לאן? לשם. לראייה. עכשיו במעמד הר סיני,
וכל עם ישראל רואים את הקולות, שם הגיעו לתכלית, שם הגיעו לשמיים, שם הגיעו שבורא עולם פתח את כל הרקיעים, ואז הוא הראה להם מראות אלוקים, פתח את הרקיעים, הגעת לתכלית, לראייה כבר, הגעת כבר לשיא, הגעת לשיא, הגעת לראייה כבר, זהו, נגמר הסיפור. וזה מעשה מרכבה, כמו שכתוב אצל הנביא יחזקאל, נפתחו מראות אלוקים, נפתחו השמיים, ויראה מראות אלוקים, שפותחים את השמיים, זה התכלית, זה התכלית. וכל זה היה במעמד הר סיני, חבר'ה, כל זה היה, התכלית הייתה במעמד הר סיני. כל הבריאה, שומעים את אנוכי השם אלוהיך, את אותו קול, כל הבריאה, הקול הזה זה היה ראייה כבר, כי זה כבר היה בתכלית. מבינים? אז יש תכלית שהקולות האלה נקלטים ונראים גם למי שלא רוצה לשמוע. אתם יודעים, מי שרוצה לשמוע, לאן הוא זוכה? הוא זוכה להגיע לתכלית, הוא רואה את הדברים, הוא זוכה להגיע, רואים את הקולות. אבל מי שגם לא רוצה לשמוע, הוא גם יזכה לראות, אבל את האוי. אתה תראה את האוי עכשיו. למה? אתה לא בדרך. אתה לא שומע את הקולות, אתה לא מתחבר להר סיני. אתה לא רוצה, קיבלת תורה. לא, לא רוצה. לא רוצה תורה. תן לי פה להקים ממשלה, ננצח את החרדים, נגייס אותם לצבא. הם לא יגידו לנו מה לעשות פה, הלו. לא שבת, לא כלום. אין בורא עולם פה. אין. אין. לא רוצה לשמוע, את הבת כולו לא רוצה לשמוע. אלק חביבי, אתה תראה את האוי עכשיו, אתה תראה. אתה לא תשמע, אתה תראה את האוי. אתה תראה את האוי. מה, אנחנו משחקים באש? עם מי אתה מדבר פה? נדבר עם בורא עולם? עם מי אתה משחק פה? עם מי אתה משחק? ואני שואל את עצמי, למה אנחנו, עם ישראל, צריכים להגיע לכל המציאות, למצב הזה? כי גם אנחנו חסר לנו בשמיעה האמיתית של הקולות. גם אנחנו חסר לנו, גם הבת קול מדברת עם כולנו, לא רק עם אלה שלא רוצים לשמוע. כנראה שגם אנחנו לא רוצים לשמוע. אתם יודעים, אברהם אברינו, הוא הלך בבריאה, ודרך הבריאה הוא למד תורה. מה הכוונה? בורא עולם, ברא את העולם במציאות שאנחנו נראה את הבריאה, ומזה שנראה את הדברים, אנחנו נחבר את זה לספר אחד שלם. זה נקרא שומעים את הנראה. זה אברהם אבינו. איך כתוב על השמיים? השמיים כספר נגולו. אנחנו בתהליך של העולם הזה, אנחנו בונים ספר. אנחנו שומעים את הנראה, אנחנו בונים ספר, תהליך. אתם יודעים, בעולם הבא, איך שלמה המלך קרא לזה? וליבי ראה הרבה חוכמה ודעת. אז יש לראות את הנשמע ויש לשמוע את הנראה. אתם יודעים, מה כתוב על הצדיקים? תראו איזה הגדרה יפה. איך חז"ל יודעים להגדיר את הדברים כמו שצריך. איך כתוב בעולם הבא? צדיקים יושבים, סליחה, צדיקים לא נחים לא בעולם הזה ולא בעולם הזה, שנאמר ילכו מחיל אל חיל. מה זה מחיל אל חיל? מה הכוונה? מה זה חיל? אתם יודעים מה זה חיל? חיל, מה זה חיל? ועם ישראל עושה חיל, מה הוא עושה? שחוזרים מהמלחמה, באים עם החיל, עם השלל. חיל זה שלל. צדיקים, אתם יודעים, בעולם הזה, אנחנו, אין לנו דבר שלם. יש דבר שהוא חסר, התהליך. בסוף אנחנו רואים את הדבר, נכון? אתה בשיעור, שומע שיעור, בסוף אתה מגלה את הראייה פה. בעולם הזה אין לך משהו, ואתה, אחרי התהליך אתה תגיע למשהו. אבל בעולם הבא, הצדיקים, הם לא אין להם את החיסרון הזה. הם רואים
שלמות, ואחרי שהם סיימו ליהנות מהשלמות, הם הולכים לעוד שלמות לראות. ועוד שלמות יותר גבוהה. ועוד שלמות יותר גבוהה. זה נאמר, הולכים מחיל אל חיל. תראה מה זה עולם הבא, זה ראייה ועוד ראייה ועוד ענה ועוד ענה ועוד ענה. זה השלל, זה השלל. זה התפיסה, זה התפיסה האמיתית, זה מתן תורה. ביום מתן תורה אתה זוכה לראות את הקולות. אתה זוכה לבחינה של מיכאל אל חיל, אתה זוכה. אתה יודע מה זה, איזה דבר גדול זה, איזה עוצמה. אבל מה, אנחנו לא שומעים את הקולות, לא שומעים. ואז בת קול יוצאת, יודעים למה בת קול יוצאת כל יום ויום? כתוב בכל יום צריך בעיניך כאילו היום ניתנו. בכל יום צריכים דברי תורה להיות אצלך כאילו היום ניתנו מסיני. אז כל יום יש קפדה חדשה שאנחנו נקבל את הקולות כמו שהיא ניתנו, כאילו היום ניתנו מהר סיני. אז לכן אחד שהוא לא שומע, יוצאת בת קול ואומרת לו, אוי להם לבריאות מאלבונה של תורה. ואז אם אנחנו גם לא שומעים אותה, אתם יודעים מה זה הבת קול שיוצאת כל יום? זה הערעורי תשובה שיש ליהודי כל יום. כל יום ויום. איך כתוב על הרשעים שהם מלאים חרטות. למה? כל יום ויום הבת קול יוצאת להם, נוגעת להם במצפון. אבל אנחנו ברוב חוכמתנו לא רוצים לשמוע. אז היא מראה לנו את האוי הגדול הזה. היא מראה לנו, תראה, תראה איך כולם שונאים אותך, תראה. תראה איך כולם שונאים אותך, תראה. תראה, תראה מה הולך להיות לך, אחי, תראה. ואנחנו ברוב חוכמתנו, לא רק שאנחנו לא רואים את האוי, שאנחנו כבר מראים לנו אוי, אנחנו עוצמים את העיניים ומסתובבים לכיוון אחר. לא רוצים גם לראות את האוי. איך אבא שלי אמר לי, אני כבר לא מוכן לשמוע חדשות היום. לא מוכן, מה נשמע? רק לאכול את הלב? לא רוצה גם כבר לשמוע. למה? עוצמים את העיניים. גם לא רוצים לראות את האוי. אבל מה הבעיה? שזו תופעה טבעית. היום בדור שלנו, עכשיו, היום, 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 עכשיו, היום, יום שלישי, כבר אין לנו לאן להסיס את הראש ולהסתכל למקום אחר. אין. לאן שאתה לא מסתכל אתה רואה אוי בפנים, לאן שאתה לא הולך אין לך כבר לאן לברוח, אין לך לאן לברוח. ושזה מגיע, אתם יודעים, יש היום בעולם מאות אלפי אנשים שמכחישים את השואה. עוד כמה דורות כולם מכחישים את השואה. למה? מה זה יהודי? יהודי יש מצווה לשנוא אותו, זה דבר ברור שיהודי צריכים להרוג אותו, לחסל אותו. זה דבר ברור שיהודי יש אנטישמיות עליו. זה דבר ברור, זה דבר פשוט. זה ירדה שנאה לאומות העולם. זה אותו אוי שהבת קול יוצאת ואומרת, אוי להם לבריאות מלבונה של תורה. תגידו לי עכשיו את האמת. אם כל עם ישראל היו עכשיו שומעים את הקולות, היה שנאה בעולם, מי ששונא אותך, מי שמדבר איתך בכלל? אה? אין, לא היה פוגע בך. הקדוש ברוך הוא היה שומר עלינו. הקדוש ברוך הוא היה שומר עלינו. לא היה מציאות שזה יפגע בנו. לא היה מציאות שהיו עושים היום בחירות חוזרות, בגלל החרדים. לא היה מציאות כזאת. למה? כשאנחנו שומעים את התורה, מקבלים את התורה, אז זה מעמד הר סיני. זה מתגלה את כל כבודה של תורה. אתה זוכה לראות את הנשמה, אתה זוכה לראות את השכר, מיכאל אל חיל. אתה לא זוכה לאוי. אוי זה רע בגלל שאתה לא שומע. והתפקיד שלנו היום זה להתחזק, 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 לשמוע את הקולות של התורה. לשמוע את הקולות של השם. לשמוע את הקולות של השם. לשמוע את הקולות. מסקנה. זה דבר מביל, זה לא אנושי, זה לא אנושי.
אי אפשר להבין דבר כזה. אין היגיון. אתם יודעים מה? מדברים בסך הכל על היהודים. מה זה יהודים? ואנחנו עוצמים את העיניים, לא רוצים לראות את האוי. מסתובבים לצד על הצד השני, מסתובבים לקריד לצד השני. אתם יודעים, וזה... אתם יודעים, זה צד אחרי צד. איך היה בשואה? זה לא התחיל בשניות, זה תהליכים. זה הצד אחרי צד, צד אחרי צד, צד אחרי צד. אימה אחרי אימה, אימה אחרי אוי אחרי אוי, אוי אחרי אוי. אתם יודעים, קראתי ספר על תלמיד החתם סופר. הוא כותב, רבי הלל מקלמיה, הוא היה רב בדין. יש לו ספר עת לעשות. הוא כותב שבאותו קהילה שלו, באותו קהילה, הם רצו להתחבר לגויים. למה? כי הם פחדו מאותה שנאה, מה שאמרנו. אז מה הם עשו? אז הם לקחו בית כנסת, שמו את התיבה איפה ששמים את התיבה בכנסייה, שמו את ה את ה את ה את המחסום בין עזרת גברים לעזרת נשים, הורידו, שמו בגדים של החזן כמו הבגדים של הכומר. ואני הבת קול אמרה להם, אוי, מה הם עשו? בואו נעשה שלום עם הגויים, ככה לא ישנאו אותנו. אחרי זה בא השואה. זה האוי הכי גדול שיכול להיות. מה, מישהו יכול לתאר את האוי הזה? מישהו מוכן לקבל על עצמו לארגן עוד אחד כזה בדור שלנו? לא מבין. הלו, אם אתה לא שומע את הקולות, ואתה לא שומע על האוי גם, הלו, בעולם הבא יגידו לך, הלו, אתה ארגנת פה את השואה השנייה. מישהו מוכן לקבל על עצמו אחריות? אנחנו לא באים בטענות לליברמן. הוא מסכן, הוא בכלל לא יודע מה הוא מדבר, הוא בכלל לא יודע איפה הוא חי. לא באים אליו בטענות. הוא רק שליח, הוא רק שליח של השם לדבר עבירה. כביכול. ואיך אומרים, יש, איך אומרים? מגלגלים חוב ידי חייו. זהו! חוץ מזה אין טענות עליו. הטענות זה על עצמנו. אנחנו לא שומעים את הקולות. אנחנו לא שומעים את הקולות. זה הטענה היחידה שיכולה לבוא על מישהו. וכל אחד יאמר, לא הוא השם. אני צריך להתחזק. אני צריך לשמוע את הקולות. אני צריך להתקרב לבורא עולם. אני צריך לקבל תורה. עוד שבועיים קבלת התורה. אני צריך לקבל תורה. אני במקום לשמוע אוי, אני צריך לשמוע מראות אלוקים. זה אותו אחד. אותו ראייה של הנשמע, רואים את הקולות? זה אותו ראייה. אנחנו צריכים לראות את הקולות. מיכאל אל חיל. אנחנו צריכים להיות בעולמות גדולים מאוד בכלל. לא להתעסק בדברים כאלה בכלל. אתם יודעים, שמואל הנביא, בעולם הבא, הוא עומד. שמואל הנביא עומד. הוא לא יושב. זה שמעתי מהרב מוצב את החידוש הזה. שמואל הנביא בעולם הבא עומד. והקדוש ברוך הוא מכין לו כיסא, אומר לו, בוא תשב. אומר לו, אני לא יושב. מביא פסוקים. אומר לו, בוא תשב. אומר לו, לא יושב. אומר לו, למה? אומר, בגלל שאני, כתוב ששמואל שקול כמו משה ואהרון. אז אומרים שהוא לא שקול כמוהם לגמרי, אלא בתפילה הוא שקול כמוהם. עכשיו אני, משה ואהרון התפללו שתתבטל הגזרה מעם ישראל, ואתה שמעת בקול שלהם. ואני משכתי דוד המלך, ועדיין לא בא המשיח. כל המלכות שאני משכתי עוד לא הגיע. אז אני עומד למעלה בתפילה עד שיגיע המשיח. תבינו, אתם יושבים פה מוסיוף, והוא עומד עכשיו בתפילה. הוא לא יושב. כל השנים האלה, שמואל הנביא עומד. למה? למה עדיין לא בא המשיח. אני הכנתי את המשיח, אני משכתי אותו, ואני מתפלל שהוא יבוא, שיתקיים מה זה. שמואל הנביא. עכשיו שואל, הרב מוצפי,
אז למה עדיין לא בא המשיח אם שמואל שקול כמו משה ואהרון? אם הוא שקול כמוהם בתפילה, אז למה לא בא המשיח? דרך אגב, אור החיים הקדוש אומר שלא נגאלים בלי תורה. רק על ידי התורה נגאל. רק על ידי שעוסקים בתורה, עם ישראל נגאלים. כי משה רבנו הביא לנו את התורה, והוא הגואל האחרון, והוא אמר, אני לא גואל עם שמתבטלים מהתורה. בטלנים אני לא גואל אותם. אתה לומד תורה פה במוסאי, שומע שיעור, אתה מכין את המשיח. אתה מקרב את הגאולה. רק תורה. ככה אור החיים קדוש. אז שואל הרב, אז למה שמואל הנביא, שהוא כמו משה ואהרון, למה המשיח לא מגיע? אומר המוצף, ותראו איזה יופי חידוש מדהים, הוא אומר, משה ואהרון שמתפללו, באותו זמן עם ישראל עשו תשובה. עשו תשובה מעצמם. אז התפילה עם התשובה, חיפרה להם את כל החץ. הביאה 13 מידות של רחמים, הביאה דברים גדולים. אז שמואל הנביא, שהוא עומד בתפילה עד היום, מה הוא מחכה? שעם ישראל יחזרו בתשובה, שכולם יחזרו בתשובה. אז יבוא המשיח, התפילה תעלה. אבל הרב שואל, לא יכול להתכן בעולם שכולם יחזרו בתשובה. זה מאוד קשה. תראו, אנשים, איזה עולמות הם נמצאים, הם לא שומעים את הקולות, הם לא שומעים את הבת קול, הם לא רואים את האוי, לא אכפת להם מכלום. הם בכלל לא נמצאים, עכשיו הם נמצאים בבחירות. הם בכלל לא נמצאים, הם בכלל לא, בכלל לא. בכלל לא בעולם. יש הרבה כאלה שהם בכלל לא בעולם. המון כאלה, תדעו לכם. אחים שלנו. בני דודים שלנו, משפחות שלנו, הם בכלל לא בעולם. והם רואים אותך בתור יהודון. הם שטופים, המוח שלהם שטוף. המוח שלהם שטוף. כמה צריך להתפלל עליהם? אז אומר הרב, דע לך, לא כולם צריכים לחזור בתשובה. אבל אנחנו לא יודעים, צריך סך אנשים, כמו צריך שסך חרדים שיתגייסו לצבא, אז יש גם סך אנשים שהם צריכים להתקרב, ואז יבוא המשיח. זהו. לא יודעים מי, כמה, איך, למה. צריך להשתדל לעשות השתדלות שלנו. אם אנחנו שומעים את הקולות ואנחנו מתחברים לתהליך האמיתי, אז גם אלה שם חוזרים. אתה מדבר תורה, ההוא בפריז חוזר בתשובה. אתה שומע שיעור תורה, יש כוח של גושה בעולם, אז האוי, מתום שיהיה מכות, זה הופך להיות דברים טובים. הייתי פעם עושה שיעורים בכותל, היה שם אחד שבא לי לשיעור. סיפרתי לכם למה הפסקתי לצור שם שיעור. מתי שהתחילו האייפונים, כבר לא היו מקשיבים לי בשיעור. היו אומרים לי, כן הרב, כן, שנייה. לא מקשיבים. אז עברתי לעשות שיעור בכלא, אין אייפונים שם, זהו. אפשר להגיע להם, כן, לא צוחק. עשרות מתקרבים שם לדעת. למה? אין את המונע כבר, זהו. אין את המניעה. אז אני פגשתי איזה בחור. הוא אמר לי, בוא אני אספר לך סיפור, מה זה השגחה של בורא עולם? אמרתי לו, טוב, אמר, אני הייתי בן 20 לפני 8 שנים, הוא סיפר, ואני הייתי בהרצאה של הרב דניאל זר, ובדיוק זה היה בשנת 2004, ובדיוק באותו יום, בטוקיו, היה שם, ליד טוקיו, היה רעידת אדמה, ושתי ערים נחרבו כליל שם, לגמרי. והרב דיבר את הדברים שלו, הרב זר, שווה את זה אלינו, לבורא עולם, שבורא עולם מדבר, כל הסיפורים. ואז אני אמרתי לעצמי בדרשה, מה אכפת לי מה היה בטוקיו? מה אכפת לי מה היה ביפן? מה אכפת לי שהיה רעידה? מה זה מעניין אותי? ואחרי השיחה הזאת, הוא לא התחזק כל כך, אחרי כמה זמן, שנתיים, שלוש, טס לתאילנד לטיול עם חברים. בתאילנד נגמר להם הכסף,
אמרו, מה נעשה? אמרו, תשמע, יש ביפן, אפשר לעבוד שם, ישראלים עובדים שם, עושים כמה בוכתות, ממשיכים את הטיול. בוא ניסע ליפן, נעבוד. עכשיו, הם היו שומרים שבת קצת בתאילנד, בית חב"ד וזה, הם הגיעו ליפן בדיוק ביום שישי בצהריים. ואז שנחתו, הם לקחו טקסי ואמרו לו, תשמע, קח אותנו למקום שיש בית כנסת. הוא נסע 3 שעות נסיעה, הגיע לאיזה עיר גדולה, לבית כנסת. עכשיו הוא נדהם, הוא רואה כל העיר חדשה, הכל חדש, כל הבניינים חדשים, כל הזה חדש, הכבישים חדשים, הכל חדש, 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 כמו סרט. ואז הוא הגיע לבית כנסת, הוא שאל את האנשים שם, תגידו לי, למה הכל פה חדש? מה מיוחד פה הכל חדש? אמרו לו, מה קרה לך? לפני 4 שנים היה רעידת אדמה, הכל פה נחרב, בנו את העיר מחדש. ואז הוא אמר, בוא נתראה מה זה. אני שהייתי בהרצאה שדיברו על הרעידת אדמה הזאת, אמרתי, מה לי ולמקום הזה? מה אכפת לי? מה זה ענייני? בורא עולם דאג שאני אגיע לשם ואני אראה את זה בעיניים שלי. אמר, קח את הסיפור הזה, תספר אותו. אתה מבין מה זה השגחה פרטית? וזה בזכות מי? בזכות מה? בזכות התורה, בזכות הקולות של התורה, בזכות שאנחנו שומעים את הקולות, מתחברים לקולות. אז מישהו ביפן חוזר בתשובה. זה נקרא לראות את הקולות. וזה בזכותנו. אם אנחנו נשקיע, לא נראה את האוי הזה בפנים. הקדוש ברוך הוא יעזרנו כבר כמו שמו, בעזרת השם, שיהיה לנו בשורות טובות, נזכה לקבל את התורה בשמחה, באהבה, איזה אור גדול. קול גדול ולא יסף. ברוך הנה לעולם, אמן ואמן.